שלום לכולם, מדריך זה יעסוק באיך לגרום ל-Shim3GS, כמובן גרסאות 4 ומעלה, לעבוד על אנשי הקשר השמורים בעברית. אז כפי שידוע לכולנו, האפשרות של בחירת שפה עברית לשליטה הקולית לא נמצאת אצלנו פה, אבל אנחנו כמובן הולכים לעקוף את זה. בואו ניתן לכם דוגמה למשל. קול אמא. מצוין. בואו ניתן לכם עוד דוגמה. קול אח שלי. מצוין. אוקיי, אז איך אנחנו הולכים לעשות את זה? אנחנו ניכנס לטלפון, בחירת איש קשר. אני במצב הזה בחרתי בית. נלך לעריכה ונרד להוסף שדה. בהוסף שדה נבחר שם חיבה. עכשיו בשם חיבה אנחנו נצטרך לקרוא לזה בדיוק באותו שם איך שזה נקרא באנגלית. אנחנו בחרנו בית, בואו נרשום את זה בית. רשמנו בית, נעשה סיים, נחזור למסך הבית וננסה. פעם הראשונה אין גרף, בואו ננסה פעם שנייה, זה יצא אוטומטית. כל בית. וואלה. אוקיי חבר'ה, אני מקווה שזה היה יעיל. סאבסקרייב.